אז קיבלתי את המשות סטארבורד 2025, כמו שאתם רואים, עם עיצוב חדש, כמה שינויים שעשו. יאללה, אז בואו נדבר עליו קצת. טוב, אז זה המשות קודם כל, שחור, אדום, עיצוב חדש, ממש יפה. מבחינת השינויים שעשו, קודם כל הידית, עשו לה פה קצת בטן יותר עמוקה, והיא קצת יותר בצורה T, ככה שהאחיזה של הידיים אפשר להתלבש הרבה יותר חזק, ככה שזה אחר כך בחתירות שלנו יכול להיות ממש קריטי וליצור לנו הרבה יותר כוח. מבחינת המוט, הוא נגד החלקה, ככה שאתם, מי ששם כמוני, הייתי שם המון שווה, אין לי ספק שזה יחסוך לי, גם אם אני אשים, זה לא אותם כמויות, כי הוא ממש נתפס בידיים כמו שצריך. הקונקייבים, כמו שאתם יכולים לראות כאן, עוזרים לנו ממש בחיכוך עם המים, והופכים את החתירה שלנו להרבה יותר יעילה. טוב, אז הכף נשאר לנו את אותו שייפ משנה שעברה, שייפ מאוד מוצלח, בצורה טיפה, כמו שאתם יכולים לראות. היתרון של השייפ הזה, החלק הרחב שלמטה, אפשר לגרוף איתו הרבה מים, ככה שמהגולש הכי פרפורמנס, עד הגולש הכי מתחיל, שאפילו הטכניקה שלו עדיין לא מספיק טובה, המשות יכול לפצות על זה, ככה שהוא יקבל פידבק ממש טוב. אלה בגדול השינויים, אני כבר ניסיתי אותו במים ועבד לי ממש טוב. יכול להגיד ברמה האישית שהאמת היא, ניסיתי לחתוך את המשות הזה קצת יותר ארוך, אחרי איזה 3-4 שנים שאני גובה כזה במשות 24. שים אותם אחד ליד השני, במשות 24, אמרתי אני אנסה קצת יותר גבוה, כי אני עליתי איזה מ-66 ליטר בערך ל-75 ליטר, ואני כבר לא שוקע כמו פעם. אמרתי בוא ננסה לראות איך זה מרגיש, משות חדש זה הזדמנות לראות את ההבדלים, אולי אני לא צריך משות קצר כמו שפעם כשהייתי שוקע, והאמת היא שכשנכנסתי עם זה למים זה היה לי פחות נוח, אז אני הולך אותו, לחתוך אותו, לאותו אורך, אולי טיפה מעל, ככה שאם כבר מדברים קצת על גבהים של משוטים, זה משמעותי ברמות, אז תשימו לב לזה, אולי המשות שלכם גבוה מדי, אולי אפילו קצר מדי, ויש לזה השפעה גדולה. גולשי סאפ, אנחנו גולשים עם משות, והמשות הוא חלק בלתי נפרד מהגישה. אז זה היה למשות 2025 החדש, בקרוב אני מקבל גם את הגלשן, נעשה עליו גם איזה סקירה מעניינת, נראה את השינויים. אם יש לכם שאלות, מוזמנים להגיב לי בכיף, יאללה וניפגש במים.